חברים, לקראת פורים אני כבר מרגיש את השמחה של פורים, ולצערי צר לי לפגוש אנשים שעדיין לא שם ולא פה. באמת, חבר'ה, כל מי שחש בחרדות, יש לזה סיבה, זה לא סתם, בגלל שאנחנו נשמות רגישות מאוד, יש לנו, אנחנו עם ישראל, ובמיוחד פה החבר'ה שבאים לאמנית, אז זה חלק מיוחד של עם ישראל, שעם רגישות יתרה נוספת. בגלל זה שומעים את הקריאה של האמנית. אז איתכם אני מדבר. באמת, יש לנו קצת, לא נביאים אנחנו, אבל בני נביאים, כן? יש לנו קצת הרגשה של עתיד. אנחנו מרגישים אותו, וזה טבעי, כי כל דבר שהוא מתקרב, הוא מקרין משהו, איזה תדר, לפני שהוא בא. כל דבר יש לו, יש לנו גוף. ודבר שהוא בעתיד, הוא גם, הוא מקרין, שומעים את הצעדים שלו, בקיצור. עתיד מתקרב ובא. למרות שאין עתיד, עתיד עין, עבר עין, עתיד עדיין, הוא לא קיים, כן, נכון? אצלנו הוא לא קיים, אבל אצל ברי העולם הכל קיים. כי אנחנו חיים, איפה אנחנו חיים, יש כאלו קוראים לזה מטריקס. אני משווה את החיים שלנו למשחק וידאו של קדוש ברוך הוא, של אלוהים. הוא ברא לעצמו תחביב כזה, ברא מחשב, ברא משחק וידאו, משחק בנו. אנחנו האבטרים שלו. וגם מי שנגדנו, שיביתי השם לנגדי תמיד, גם צד, אין רע בעולם, גם צד שנגדנו, שיביתי השם לנגדי תמיד, גם מי שמשחק, הוא כביכול משחק שח, שחור לבן, רק מסובב את הקרש, לפעמים הוא לבן, לפעמים הוא שחור. לפעמים הוא אתה, לפעמים הוא זה שנגדך. תלוי איזה צבע של חייל עכשיו ביד שלו. והוא ברא גם את הסוף של המשחק, כמו שאת המתכנתים, מי שחבר'ה שמתכנתים את המשחקי וידאו, כן? אז הילד מקבל משחק, הוא לא יודע איך הוא ייגמר, אבל זה שתכנת, מי שעשה את המשחק, הוא יודע, כי הוא עשה אותו. אז הבורא העולם, אבינו שבשמיים, הוא יודע מה סוף המשחק, וסוף המשחק, והוא אמר לנו, הוא גם אמר לנו, ואנחנו פשוט שכחנו. ואומרים לנו כל הזמן, כולל שזה אני גם אומר לכם, וגם רבי נחמן אומר, מה זה גם, גם אני ורבי נחמן, לא אני וגם רבי נחמן. רבינו נחמן אמר שצריך להיות בשמחה, אבל לא בשמחה של ליצנות כמובן, בשמחה בגלל שאנחנו אמורים להיזכר מי אנחנו, שאנחנו נשמות נצחיות, שאנחנו שייכים לנצח, כל מי שיש לו נפש, נשמה, נפש נגיד לפחות. יש לנו משהו חי, משהו שאי אפשר להגדיר את זה, אבל באמת הגוף הזה הוא רק בגד לנשמה, הוא רק רכב לנשמה, רק חליפה בשרית, איך שאמרת בבא משה. ובתוכנו חי בורא העולם. אוקיי? והוא עשה תנאי משחק כאלו שהוא החליט שהוא אמור, הוא בעצמו, הוא אמור לשכוח מי הוא. והחליפה הבשרית הזאת היא אמורה להזכיר לו כל הזמן. עד שהוא יתערר. הוא כבר כמעט מתערר. וזהו, ובאמת, חבר'ה, אל תהיו עצובים, תאכלו אמניתא, כי כתוב, טעמו וראו כי טוב השם. צריך לטעום משהו. ומה לטעום? דווקא אמניתא. למה דווקא אמניתא? כי קוראים לה אמניתא מוסקריה. זה מתחת לאף שלנו, קוראים לה פטריה אמניתא מוסקריה. אתם שומעים? אמן איתה מזכיר יא. פטר יא, זה פטר, זה בכור שהוא כמו אבא בדיוק. בכור במשפחה הוא מקבל פי שניים, הוא מקבל פי, פה של שניים, שלו ושל של עצמו. אז הפטריה היא מדברת דרכנו, דרך האנשים שאוכלים אותה. ומתחברים לתדר הזה של בכור, של בריאת העולם.
תדר של בריאת העולם, מתי הוא מתחיל לפיה? מתי שהעולם רק מתחיל, הוא נכנס ראשון ויצא אחרון. עכשיו הוא יצא מהעולם הזה אחרון, כי העולם הזה כבר מיצא את עצמו, כמו שרואים. ופטר עוד פעם מופיע בשביל להעביר חלק מסוים מהתמצית של העולם הזה שהוא הולך ו... להעביר חלק שהוא נוסע, שהוא נוסע את ה-DNA של העולם שלפני לתוך עולם הבא. מבינים? אני קצת כבד פה, אבל זה מסתובב לי בראש, אני מנסה ללביש את זה בדיבור. אבל עולה חדש, עברית קטנה. אז טוב, אספר לכם סיפור גם עוד מעט. רק בבקשה, תאכלו אמניתא, תהיו בשמחה. הכל מתוכנן בעולם, הכל מאוזן, הכל טוב באמת. גם עכשיו, למשל, מקרה הנורא שהרגו ערבי שהתגייר. בכלל להרוג זה לא טוב. גם רוצה להגיד לחבר'ה הערבים שאני פוגש גם אותם ואני רואה כמה הם אנשים טובים ביניהם, כי הם, אנחנו בני אותו אבא, יש לנו אותו אבא ואותו אל, רק אנשים שונים מבלבלים את המוח משני הצדדים. צריך להרוג, צריך להרוג, צריך להרוג אלו, צריך להרוג, מה יש לנו באמת? הרעים שהרגו את עצמם, הם לבד יהרגו את עצמם, ככה זה. הרגו מסכן אחד שהוא התגייר, ערבי שהתגייר, שהוא היה נכד של ערבי שהציל יהודים. זאת אומרת, יש לו טוב ב-DNA כבר. הוא התגייר, הוא רצה להיות זה, הרגו אותו סתם, ללא סיבה. ככה זה מן אללה, ככה זה מאלוהים, ככה זה בשביל להכניס אותו לגן עדן, ברור לי. ומגלגלים זכות בידי צדיק וחווה בידי רשע. כנראה הבחור שהרג אותו, כנראה יש לו סיבה להישפט, רק שהסיבה הזאת לא התגלתה בזמנה, ועכשיו הוא יצר סיבה גלויה ככה, בגלל שאולי, לא יודע, אולי, אולי אני טועה. לא רוצה ללכלך לבן אדם סתם, אולי זה משהו מקרמה, מסנסרה, מגלגולים הקודמים. יש הרבה סיפורים שמכיחים שמה שגלוי לנו לעין זה לא בדיוק מה שבאמת. אנחנו לא יודעים מה היו היחסים בין שניהם בגלגול הקודם, למשל. כי אנחנו מתגלגלים כמה פעמים. אז להיות בשמחה זה חשוב מאוד, לא בשמחה של ליצנות ולא בשמחה של שחרות, בשמחה של, רבי נחמן אמר, תנועת השכל מלידה חום בלב. ומזה נולדת השמחה. השמחה היא קודם כל מקור שלה בראש. בתנועת השכל, שיש תנועת המחשבה, ורבינו גם אמר שחלק מהשמחה הזאת זה זיכרון דקדושה. מה זה זיכרון דקדושה? כמו שבסרט הקדוש מלך הריות, מומפסה אמר לסימבה, סקור מי אתה, כמו שבסיפורי מעשיות של רבי נחמן, הבן מלך ובן שפחה שהתחלפו, סיפור מאוד מפורסם, שגם מאומץ על ידי סופר, למשל מרק טוויין, שיש לו גם סיפור דומה. כן, החליפו את הוולדות, המיילדת החליפה את הוולדות, והבן מלך הוא גדל בבית של עניים, וזה הבן של עניים, הוא גדל בבית של מלך. וסיפור מאוד מעניין. אז אמר המלך לבן שלו, שם אחד מהסיפורים, אולי בסיפור הזה, אני לא כזה, הזיכרון שלי לא כזה טוב, עדיין הזיכרון של סיפורים, כי יש לי יותר מדי סיפורים בראש. אז המלך אמר לבן של מלך, רק תהיה בשמחה, רצוני שתהיה בשמחה, ואם אתה בשמחה, גם אני בשמחה. למה? אם אנחנו בשמחה, זה אומר, באהבה לעולם הזה, גם ואהבת לרעך כמוך, גם לרעה שלך, אהבת, כי אין רע באמת. אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם לטובתנו, נכון שיש קשיים זמניים, אבל בסופו של דבר הכל יהיה טוב. תמיד זה ככה. יש גם רמזים בספרות, כן, שבסוף הכל טוב. וכן, תראו סרטים. ראיתם פעם סרט שהוא נגמר, שכולם מתו וכולם בוכים? תמיד בסרטים כולם בסוף
מנצחים. אז ומי מנצח? הקדוש ברוך הוא מנצח. יש כזה גם למנצח מזמור לדוד. המנצח הוא בורא את הניגון הזה. מה זה ניגון? ניגון זה התדר, והתדר הזה הוא נמצא פה בעולם, הוא נמצא בין כל הרעשים של העולם. יש תדר, כל דממה דקה זה נקרא, זה תדר שהוא ממלא את כל התדרים, כי התדרים שאנחנו שומעים אותם זה כבר תדרים שהם יצאו מתוך הראש, מכוח לפועל, הם יצאו מתוך הראש של המנצח לתוך התזמורת. ובאמת המזמור קודם הוא נמצא בתוך הראש של מנצח, של הזה, ואז הוא מנחה את הכינורות שם ותופים איך לנגן את הניגון. אבל הניגון הוא קיים לפני שהתזמורת בכלל התקבצה ביחד. הניגון הוא תמיד קיים. והניגון הזה הוא טוב, והניגון הזה הוא אמניטה. כי קוראים לה אמניטה מוזיקריה. יש גם מוזיקה במוזיקריה, וגם יש מזכיר יה. היא מזכירה את האלוהות שבתוככם, בתוכנו. והוא מתחיל לדבר. אני גם לא דיברתי שנים. אני רק עם אמניטה התחלתי לדבר, ועכשיו קשה לעצור. עכשיו, סיפור לגבי פורים ולגבי, דרך אגב, כל המניאקים שרצו להרוג אותם, הם מצאו את הסוף שלהם בפורים. לא רק המן הרשע, גם למשל סטלין שהיה זה. הרג הרבה אנשים בברית המועצות. אז הוא מת בפורים, וכשמצאו אותו בשלולית של הפרשות, על השולחן שלו היה דף עם חוקה נגד יהודים, להשמיד את היהודים, והוא כבר לקח עת לחתום, ופתאום קיבל דום לב ונפל ומת. סיפור אמיתי, דווקא בפורים. הוא מת, סטלין, לא רק אמן. וככה יהיה לכולם. נכנסה שיחה, הפסיקה אותי, אבל הסיפור הוא ינצח. אז הסיפור הוא ככה, רצו להשמיד במחנה השמדה, הנאצים רצו להשמיד איזו קבוצה של חסידי ויז'ניץ. ומנהל מחנה, מנהל של מחנה הריכוז, ציווה להזמין וככה את כל האלו שהוא תכנן להרוג אותם על הפלץ ככה, על מגרש שבאמצע מחנה ככה, והכריז בפניהם את הדין מוות שם. עכשיו אתם פה מרידים את השטריימלים שלכם והולכים שם לכיוון התנור. אז הרבי שלהם הוא אמר, רגע, לפני שאנחנו נלך למות, אנחנו לא ניתן להם את השמחה לראות אותנו בוכים ומבקשים חנינה, אנחנו לא ניתן להם. אנחנו נמות בשמחה. ואז הוא אמר, יאללה, בואו נעשה מחול, נרקוד, נשיר שירים חסידיים, וככה הם עשו, בלי להריד את השטריים, הם הלכו ככה בתוך מחנה ריכוז, עשו מחול ושמחה, וכמו שהחסידים יודעים לעשות. ואז אותו נאצי, הוא ראה את זה ממשרד שלו, אמר, לא, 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 ככה אני לא אתן להם גם. להחזיר אותם לכלובים, נהרוג אותם מחר. לא ניתן להם לאכול, לא ניתן להם לשתות. בקיצור, החזירו אותם לכלובים. למחרת אותו דבר, עוד פעם הם רוקדים, שמחים, מחול, שירים. עוד פעם אמר, לא, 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 בקיצור, ככה המשיך עד שבא צבא אמריקאית ושחררה את המחנה, הרגה את כל הנאצים. אז השמחה היא תנצח. והשמחה היא אמניטה. כי אמניטה יש בה אמן איתה, יש בה כושר לחבר אותנו לעולם האמונה, שזה הניגון שהוא מנצח. הצלחתי? יאללה, פורים שמח ושבת שלום.